ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. הג'נוסייד בעזה מתחיל לעבור נורמליזציה באותה מהירות שהוא מגיע כל פעם לשפל חדש. אנחנו עומדות משתאות, כעוסות, או בלי יכולת להבין מה קורה ואיך זה אפשרי, לא כל שכן איך אפשר להתנגד אליו. אבל אנחנו חייבות להתנגד, למרות שכמו שכבר שמענו כאן לא פעם, גם היכולת הזאת להתנגד היא לא מחולקת באופן שוויוני. ובוודאי שהיא קשה יותר ממגוון סיבות עבור הפלסטינים והפלסטיניות בישראל, הכלואות בתוך לחצים צולבים של דיכוי, השתקה, סולידריות, תחושת אחריות ואימה. כבוד גדול לנו היום לארח כאן את נאדרה אבו-דבייל סעדי, רכזת תעסוקת נשים בארגון נשים נגד אלימות הפועל מנצרת. היא תדבר איתנו על חורת, התארגנות פמיניסטית למחאה קבועה נגד הג'נוסייד. שלום נאדרה ותודה רבה שהצטרפת אלינו היום. נאדרה תדבר 8 דקות, לאחר מכן נוכל לשאול שאלות בצ'אט, ואני אקריא אותם לנאדרה. תודה רבה נאדרה. תודה לכן. שלום, אז אני אספר סיפור, אני אספר את הסיפור של חורת ואיך זה התחיל ואיפה אנחנו עומדות כיום. אז עם כישלון הפסקת האש במרץ 2025 וחידוש המתקפה על עזה, היינו בעיצומו של קמפיין שלנו שנקרא חורת. מטרת הקמפיין הייתה לאתגר את מדיניות הדיכוי וההשתקה, ובכלל זה גם המדיניות שנכפתה עלינו מאז 7 באוקטובר כמיעוט פלסטיני, אבל גם כל המיעוטים הרעיוניים והאידיאולוגיים הקוראים להפסקת המלחמה, להגעה לעסקה. חשבנו מה אפשר להיות התפקיד שלנו המתנגד לרצח העם שמתרחש בגזה, אך גם נגד הנורמליזציה, מה שאמרת קודם, עם המצב הקיים. התפיסה שהמלחמה וההרג בגזה זה מצב קבוע, זה תמונות סטטיות שיש להתייחס אליהן כאילו הן טבע. מתוך כך עלה רעיון עמידה שבועית של חורת, מחאה על המלחמה וגם קריאה לאנשים שיתחילו להתעודד פעולת התנגדות. כביכול משמר המחאה הוא צורה של מחאה שקטה סמלית, כאשר המשתתפות עומדות במקום ציבורי. במקרה שלנו אנחנו עומדות בכיכר המעיין בעיר נצרת למשך זמן של שעה. אנחנו מחזיקות בשלטים, לובשות בגדים מסוימים, בהתחלה היינו לובשות שחור, אחר כך בקיץ התחלנו ללבוש לבן כי היה יותר מדי חם, לעמוד ב13:00 עד 2:00 בחום הנורא שהיה ביוני ויולי, בלי נאומים, בלי תהלוכה. זה דומה למה שהחברות הפמיניסטיות שלנו בנשים נגד שחור עשו, אשר עמדו מאז האינתיפאדה הראשונה מדי יום שישי בצמתים ובכיכרות עם שלטים נגד הכיבוש. כך גם אנחנו הפכנו את המשמרת השבועית שלנו של חורת לא רק לפעולה מחאתית נגד המלחמה, אלא גם לסמל של עמידה אזרחית מתמשכת. השבוע הזה זה השבוע ה-24 שלנו שאנחנו עומדות באותו מקום באותו זמן. בתחילת המחאה שלנו היינו מעטות. הפחד היה שם, פחדנו ממה שעלול לקרות לנו, אף שידענו כי מה שאנחנו עושות זה אכן חוקי, אבל איש לא יודע מה נחשב לחוקי מול משטרת בן גביר הפשיסטית. אבל עם הזמן ושבוע אחר שבוע הצטרפו עוד אנשים למחאה השבועית שלנו. פעילי מפלגות התחילו לראות בנו ככתובת והתחילו להצטרף לפעמים, עיתונאים גם, כל אחד שרואה שיש לו מה להגיד, לעמוד נגד ההשתקה והחסימה של חופש הביטוי, מצא בנו כתובת והתחיל להגיע. המשמרת שלנו עד היום אינה זוכה בהרבה נוכחות של אנשים, כי אנשים עדיין פוחדים. אבל בכל זאת אנחנו כפעילות פמיניסטיות החלטנו להמשיך להיות נוכחות. אחת המשפטים שרווח בינינו כקבוצה
גם אם נהיה 2 או 3, אנחנו נעמוד שם, אנחנו נשמיע את הקול שלנו, כפי שהמצפון שלנו והחובה האנושית שלנו מורים עלינו. העמידה שלנו היא בגדול מצביעה על היכולת שלנו, שאנחנו בכל זאת, למרות כל ההשתקה, למרות כל הדיכוי, אנחנו לא איבדנו תקווה ביכולת שלנו. אנחנו נעמוד, אנחנו נגיד את המילה שלנו מול כל האכזבות והשתיקה המחרידה, המקומית והעולמית, לנוכח רצח העם שמשודר בשידור ישיר מעזה. תודה, שוכרן. נאדרה, תודה רבה על המילים האלה ועל העמידה הזאת כמובן. רציתי לשאול, יש לכם קשרים עם נשים בעזה או עם אנשים בעזה, משפחות, הן יודעות, אתם מספרות, יש לכם על העמידה שלכם, הן יודעות על זה? כן, אנחנו מפרסמות כל אחת בסושיאל מדיה שלה על העמידה שלנו, וכולנו, כאילו כמעט כולנו יש לנו קשרים שם, חלק גם קשרים של עמיתות בעבודה, חלק גם קשרים של חברות, למשך שנים פעילות פמיניסטיות מעזה שהיו גם פה, ביקרו אצלנו ואנחנו מכירות מקרוב, אנחנו יודעות מה קורה איתן ואנחנו כל הזמן בקשר, אז הן יודעות על זה והן הראשונות כל פעם אומרות תודה רבה לכן, אתן הקול שלנו. ויש לך פה הרבה תודות על העמידה. שואלת ליאור, אם את יכולה לספר לנו עוד קצת על התגובות לעמידה, כאילו כשאתם עומדות שם בפרט מאנשים או אולי נשים צעירות. כן, אז בגדול אני חייבת להגיד על הקושי והפחד מההשתקה, כי מאז 7 באוקטובר היו הרבה עצירות של צעירים ושל אנשים רק בגלל פייסבוק או סטטוס בפייסבוק או משהו, אז אנשים התחילו לפחוד. בהתחלה עמדנו נגיד כמה שבועות עד שפעם אחת עוד מישהי צעירה הגיעה והצטרפה אלינו והתחילה להגיע עם הסיר שלה, והיא כל פעם באה ומשמיעה את הקול של הרעב שדופקת בסירים, ועוד בחור צעיר שהתחיל להגיע, ואנשים שמתחילים להגיע הם ממשיכים להגיע, אבל זה לאט לאט, כי אנשים מפחדים, כי לא ברור מה חוקי מה לא חוקי, לא ברור מתי תהיה המתקיפה, גם אנחנו נמצאות שם וכל שבוע אנחנו פועלות, זה כל הזמן שמגיעה המשטרה, זה לא שאנחנו עומדות שם וחופש ביטוי והכל טוב ויפה, כל פעם מגיעים, מנסים להציג פה ושם, מנסים לצלם אותנו, אנחנו חושבות שיש לנו כבר תמונות בכל לבוש שאפשרי, כאילו בחופש, בקיץ עם שיער למעלה, עם שיער למטה, הם מצלמים אותנו כל הזמן, הם מנסים להפחיד אותנו כל הזמן, אבל אנחנו שם כי אנחנו מאמינות שאנחנו לא עושות טעות בזה, זה החובה שלנו, המצפון שלנו מורה עלינו להיות שם, להזכיר את האנשים שמה שקורה, רצח העם שקורה בעזה, זה לא משהו שצריך לעבור עליו בשקט ככה ביום, אז לפחות פעם בשבוע אנחנו שם מזכירים לאנשים שיש רצח עם. הרבה אנשים עוברים במכוניות, גם מצפצפים, אומרים כל הכבוד וזה, לא פעם גם עברו אנשים שלא מצא חן ביניהם שאנחנו שם, אבל בכל זאת זה החלק מכל החבילה שלקחנו על עצמנו. שואלת מירב, האם גם יהודיות עומדות איתכם שם, או מה הקשר שלכם עם קבוצות של יהודיות? עד היום יחידות הצטרפו, פעם עברו אנשים גם הצטרפו, אבל זה לא מתוכנן, אבל כולן מוזמנות, אנחנו שם בכל יום שישי, אנחנו פתוחות לכל מי שרוצה לעבור ורוצה להשתתף להיות שם. לפני שבועיים הייתה פנייה מקבוצת עיתונאים, ואז היה הרצח של 6 העיתונאים באחת ההפגזות בעזה, ואז הגיעו קבוצה של עיתונאים והצטרפו אלינו, פעם מצטרפים פעילים של מפלגה פה ושם, פעם אנשים עוברים מגיעים, אנחנו נמצאות שם
ואת האמת זה מעודד, גם אם זה לאט לאט, אבל זה מעודד עוד אנשים להצטרף. יש פה שתי שאלות, גם ניצה וגם חמוטל, הם פספסו. את יכולה להגיד לנו בדיוק איפה אתם עומדות ומתי למי שמעוניינת להצטרף? כן, אנחנו עומדות מדי ימי שישי בשעה 1 עד 2, שעה שלמה, בכיכר המעיין בעיר נצרת. אוקיי, יופי, תודה רבה. שואלת עמליה, האם עכשיו שעברו שנתיים כבר מפרוץ המלחמה, האם ההשתקה של האזרחים הפלסטינים קצת שכחה, או שאולי הצורה שלה השתנתה, או ש... אני לא חושבת שזה נהיה פחות מורגש. כל פעם זה מקבל צורה אחרת, זה בא בגלים. כאילו לפעמים הרגשנו שאנשים התחילו יותר לצאת לרחובות, גם יש הפגנות פה ושם, אבל פתאום באה מתקיפה. למשל אתמול הייתה גם איזשהו משמר מחאה בצומת כבול, וזו הייתה קבוצה קטנה של אנשים, כאילו לא עברו את ה50 והיו שם בזה, והמשטרה איימה עליהם, בסוף גם עצרה מי שארגן את זה ופיזרה את ההפגנה. גם רואים מדי ימי חמישי בחיפה, זה כל הזמן מפוזר בכוח ואכזריות. זה עדיין שם, כל פעם זה מקבל צורה אחרת, באיומים, בהגעה פיזית, בניסיון להציק, בניסיון להפחיד, זה כל הזמן שם. אנשים מנסים, אבל עדיין יש אנשים, הרבה אנשים שעדיין פוחדים. יש פה שאלה לגבי המשך המחאה, נגיד, האם חשבתם ללכת או כאילו להעצים את המחאה לכיוון של השבתה או שביתה, אם יש לכם קשר עם איגודים מקצועיים, אולי עם מפלגות? אנחנו כמחאה שבועית, כמשמר מחאה, התפקיד שלנו זה באמת, אנחנו לקחנו על עצמנו תפקיד שבגדר היכולות שלנו, ומה שאנחנו יכולות לעשות ולשמור על עצמנו גם כפעילות כנגד המלחמה, אז אנחנו עומדות, זה המשמר שאנחנו עושות, אנחנו עומדות שם, מזכירות לעצמנו ולאנשים שמסביבנו וקוראות לפעולה. אז כל מי שיש לו פעולה מוזמן לעשות פעולה, שגם אני מאמינה שפעולה אינטגרטיבית של עוד ועוד אנשים שינהיגו מחאה בצורה אחרת, זה גם יוסיף למחאה הכללית, ונראה לי יהיה לו תפקיד אבל אנחנו בצד הזה, אנחנו שומרות על משמרת המחאה השבועית שלנו והמטרה שלה. כמובן כל פעם אנחנו מייצרות שיטה יותר יצירתית, פעם אנחנו מגיעות עם סירים, פעם אנחנו מגיעות עם דגלים עם גואש אדום למשל, כל פעם אנחנו מגיעות עם עוד רעיון ועוד רעיון להציב מול האנשים שידעו שזה לא נורמה מה שקורה שם, זה באמת רצח עם שמתרחש בשידור חי וישיר. לי יש שאלה, והיא לגבי הפמיניזם, זאת אומרת, את יכולה לדבר קצת על ההקשר הפמיניסטי של העמידה הזאת? היסטורית, משמרות המחאה הן אחת הטקטיקות הפמיניסטיות שהשתמשו בהן פמיניסטיות בעולם ובארץ. זה דומה למה שעשו ועדיין עושות נשים בשחור מאז האינתיפאדה הראשונה, שעמדו ברחובות בשקט אבל עם אמירה ברורה לסיים את הכיבוש. זה דומה גם למה שעשו הסופרג'יסטיות בארצות הברית, שעמדו מול הקונגרס עם השלטים שלהם מדי יום שם, ועשו משמרות של vote for women, בכדי לעודד את אנשי הקונגרס להצביע לזכות ההצבעה של נשים. זה אחת הדרכים של המחאה, וכמובן יש מלא דרכים. זאת היא הדרך שבחרנו, אמרתי, כי זה בגדר היכולות שלנו.
וזה הקשר שלה, אנחנו גם קשורות לאחיות ואימהות וסבות שלנו הפמיניסטיות, ואנחנו מאמינות בשיטות שהשתמשו. אתה יודע, יש לי עוד שאלה לגבי התקשורת. עד כמה שאני רואה, נגיד בתקשורת בעברית, אני לא רואה שום, זאת אומרת, אני רואה בפייסבוק שלי, כי אני קשורה כן. לחלקכן, אבל אני לא רואה בתקשורת. האם בתקשורת בערבית יש הד לזה? האם מדברים על זה? האם אתם... בתקשורת הערבית מדי שבוע כמעט מסקרים את זה, פעם באים יותר מדיומים, פעם פחות, אבל בכל זאת אנחנו מתוקשרות די טוב בתקשורת הערבית. הן גם מפרסמות את הפלייר שלנו השבועי שמזכיר שישנה עדיין את משמרת המחאה כנגד המלחמה. כשהייתה נוכחות של העיתונאים בהפגנה לפני 3 שבועות, 2 או 3, אני לא זוכרת, אז הגיע גם אמצעי תקשורת לועזיים, והיה סיקור בוושינגטון פוסט, אני זוכרת, ובעוד כמה מדיומים מאוד חשובים בעולם. אבל בינתיים התקשורת העברית לא מסקרת זה. יכול להיות שאנחנו עדיין לא הגענו, או שרואים בזה פחות חשוב כי זה נשים, כי זה משמר מחאה ומספרים קטנים של אנשים שלא עושות בלגן ורק עומדות שם ומציגות את העמדות שלהם במלוא באופן ברור מאוד. מה את יכולה לדבר, כאילו, זה נושא שעלה פה כמה פעמים ודיברנו עליו, זה באמת על השאלות של הפוליטיקה או היחסים או המקום של הג'נוסייד בתוך החברה הפלסטינית בישראל. כן, זאת אומרת, איך זה מדובר, האם זה משנה את יחסי הכוחות בתוך החברה הפלסטינית, זאת אומרת, מעבר להשתקה ומעבר ללחצים שבאים מבחוץ או מכיוון החברה היהודית, את יכולה לדבר על האופן שבו בכלל הסיפור של עזה השפיע על נגיד העמותה שאת עובדת בה, או על יחסים בתוך החברה הפלסטינית. תשמעי, בגדול נפשית הכל משפיע על כולם, כאילו זה מראות מאוד מחרידים שאנחנו רואים, גם אם זה לא היה נגד העם הפלסטיני, זה מראות שאני לא יודעת איך העולם עדיין שותק על זה, זה לא מתקבל על הדעת. גם אני דיברתי איתך קודם, גם הטרמינולוגיה שאנחנו משתמשים הפכה להיות מאוד דלילה לכל מה שאנחנו רואים, אין מילים להסביר את זה, לתאר את זה, אבל גם בנוכח החיים שלנו, הילדים שלנו, הפחדים של הסטודנטים שלנו למשל באוניברסיטה, הפחדים של אותם עמותות, כי עמותות רוצות גם להתקיים, אבל אי אפשר כאילו להביע עמדה ברורה, וזה מאוד מפחיד. זה גם פוסט טראומטי, אנחנו רובנו גיל שני ושלישי של הנכבה, אז אנחנו מכירים מה זה לגרום לאנשים, לגרש אנשים, להרוג אנשים. אנחנו שמענו את הסיפורים האלו, וזה מחזיר את כל החברה הפלסטינית בתוך ישראל לפוסט טראומה מסוימת, שאני לא יודעת איך אפשר להתגבר עליה, גם אם המלחמה תפסיק עכשיו. זה תהליך גדול של ריפוי שצריך לחשוב עליו די טוב, גם אם המלחמה מפסיקה עכשיו. יש לנו פה שאלה אחרונה, כי לצערנו נגמר הזמן, אבל את יכולה לדבר קצת על איך זה מתווך לילדים? כל מה שקורה היום, עזה, רצח עם, הקשר של זה להיסטוריה פלסטינית, איך מדברות עם ילדים על זה? הקטע שזה לא מתווך, הקטע שזה רצח עם בשידור חי, אני חוזרת על המילה כל הזמן, שאי אפשר גם לחסוך מילדים את המראות המחרידים, אי אפשר גם לחסוך מילדים את הטראומה הזאת, אז זה לא מתווך, זה הבעיה. אני כאימא, אחריות שלי כאילו לדבר עם הילדים שלי, להבין איך שהם מרגישים ולנסות
עד כמה שאפשר לתווך את הרגשות שלהם, אבל אי אפשר למנוע לתווך את המראות הקשים שמגיעים ואת הקולות הקשים שמגיעים משם. גם אם את לא פותחת טלוויזיה, זה הכל מגיע לנייד שלהם ב-24 שעות על 7. זה לא קל, זה לא קל. זה לא קל, זה באמת אנדרסטייטמנט, ושוב המילים שנגמרות לנו, וגם המילים שיש לנו לדבר עם הילדים שלנו. ועד כמה וכמה הילדים שנמצאים מתחת להפגזות, המשפחות שלהם. בוודאי ובוודאי. נדרה, תודה רבה על זה שאתם עומדות, תודה רבה שבאת לדבר איתנו, תודה רבה שהנה הצעת לנו רעיון של עוד דרך להביע סולידריות למי שמגיעה לנצרת בימי שישי, ואני מקווה שכמו שאת אמרת, גם אם זה ייעצר היום, אנחנו לא יודעים איך נתאושש, אבל קודם כל צריך שזה ייעצר היום, אז תודה שבאת. תודה רבה לכן על המקום ועל ההזדמנות. ביום ראשון יהיה כאן פרופסור יגיל לוי, סוציולוג של יחסי חברה צבא בישראל, והוא ידבר איתנו, ולאחר מכן אנחנו נעבור למתכונת מצומצמת לתקופת החגים או הימים הנוראים, כפי שאולי יותר נכון לקרוא לזה עכשיו, הבא אנחנו נשתדל להמשיך לקיים 2 הרצאות שבועיות, כדי לא להסיר את העיניים מעזה דווקא בימים האלה. בימים הקרובים, יומיים הקרובים, אנחנו נשלח פוסטרים, התוכנית לשבועות הקרובים, ואז תוכלו לרשום בפניכם את התאריכים, וכמובן שאנחנו נמשיך להוציא את ההודעות שלנו בוואטסאפים ובמייל. נדרה, שוב תודה רבה, אנחנו נתראה ביום ראשון, תודה בשעה לכולם. 2 בעיניים על עזה.